חג פורים שמח לכולם. זה החג הראשון בתולדות העם היהודי-ישראלי שבכדי להתחפש הוא צריך להוריד את המסכה. בדיוק כך. אז מורידים את המסכה בכדי לראות מה בעצם יש לנו בפנים. מה שקורה בחוץ, נפלא, כן או לא, זה תלוי בנו. מה שקורה בפנים, תלוי רק בנו. אז אנחנו כל הזמן חוזרים לאותה נקודה. בחג הזה למה נתחפש בעצם? נתחפש לאומץ. נתחפש ליכולת. נתחפש ליכולת, והיכולת אומרת את הדבר הבא. שנוכל לעכל, שנוכל להסתדר, שנוכל לכוון בפנים את כל מה שאנחנו רוצים לראות בחוץ. אז אנחנו עושים סדר פנימי, בכדי שאנחנו נקרין אותו החוצה. איך אמר מהטמה גנדי? תהיה אתה השינוי שאתה רוצה להיות בעולם, שאתה רוצה לראות בעולם. אז זה מה שאנחנו עושים. בזמן אתגר זה המבחן הכי גדול. לעשות את השינוי הפנימי שלנו, לקבל את מה שמתרחש בחוץ, בכדי להקרין בחזרה החוצה את הביטחון ואת היכולת להסתדר בזמן הזה. ואנחנו בחג פורים מאוד מאוד מעניין. מורידים את המסכה בכדי להתחפש למי שאנחנו באמת. אמיצים, מסוגלים, מכילים את המצב, מתקדמים, לא מפחדים ומצליחים. שיהיה לכם חג שמח.